שלום, שמי דניאלה פז-ארז, אני כלכלנית שמאית מקרקעין והבעלים והמנכ"לית של חברת פז כלכלה והנדסה. בפרק הקודם דובר על השיקולים המנחים בבחירת דירת המגורים ועל האפשרויות השונות שעומדות בפניכם שעיקרן דירה חדשה מול דירת יד שנייה. בפרק הזה נתקדם שלב אחד נוסף, לשלב שבו כבר מצאתם את הדירה המבוקשת. ייתכן וזו נראה דירת החלומות. המחיר טוב, המוכרים חייכנים, מועד הפינוי גמיש. מבחינתכם זהו זה, אפשר להתקדם. אז רגע אחד, לפני שאתם צוללים אל תוך המשא ומתן שבסופו החתימה נחשפת על החוזה, עליכם לבדוק כמה דברים ביחס לנכס שיבטיחו שהעסקה שאתם מתכננים לעשות, הנה עד כמה שניתן, ללא סיכונים. הכלל המנחה אותנו בעסקאות מקרקעין הינו לאסוף מקסימום ידע. ביחס לנכס שאנחנו רוכשים. הידע הזה מאורגן בשלושה רבדים שונים, הרובד המשפטי, הרובד התכנוני והרובד הפיזי. רק אחרי שבדקתם את שלושת הרבדים הללו, לבד או באמצעות אנשי מקצוע, תוכלו להתקדם ללא חשש של החתימה על החוזה. זכרו, רכישת הדירה היא העסקה החשובה ביותר שאתם עושים, ועסקאות נדל"ן יכולות להיות מורכבות מאוד מאוד, ולעיתים יש בהן סיכונים שלא מתגלים. אלא אם בודקים היטב. ובתי המשפט קבעו במספר רב מאוד של מקרים שכאשר אדם רוכש נכס מקרקעין, תוך שהוא מתעלם מנורות אזהרה, כלומר מהבעיות שקיימות בעסקה, הקונה עלול להפסיד את כספו. כשתהיו בשלב הזה ייתכן שהצדדים השונים ילחצו עליכם. המוכרים, המתווך, אולי אפילו בני המשפחה. זה הזמן לפעול באחריות ובשיקול דעת. העתיד שלכם מונח על הקו. אז כמו שאמרנו, הרובד הראשון מתייחס לנתונים המשפטיים של הנכס. רובד זה בודק למי בכלל שייך הנכס שאתם רוצים לקנות. האם יש מניעה משפטית מלבצע את העסקה? את הבדיקות המשפטיות יעשה באופן מדוקדק עורך הדין שייצג אתכם בעסקה. עליו לבדוק האם הנכס אכן שייך לאותם אנשים שעומדים כאן לפניכם. האם יש מניעה כלשהי מלבצע את העסקה, כמו למשל עיכול, הערת אזהרה המונעת את העסקה, או מחויבות של המוכרים לצד שלישי כלשהו שמתנגשת ופוגעת באפשרות שלהם למכור לכם את הדירה. זוהי כמובן בדיקה של אנשי מקצוע. אך היא באחריותכם, אתם הרוכשים. בהרצאות הבאות תלמדו על נסח הטאבו. שעשוי לגלות לכם מידע רב, וכן תקבלו פירוט על הבדיקות שעושים עורכי הדין לפני שהם נותנים לכם אור ירוק לביצוע עסקה. הבדיקות המשפטיות הללו מגינות עליכם ומוודאות שאין מניעה להעברת הזכויות. כאשר מדובר בדירה חדשה שאתם קונים מקבלן או מיזם, אתם נהנים מערבות חוק המכר. החוק מקטין את הסיכון ומבטיח לכם שלא תהיה בעיה בהעברת הזכויות, וככל שתהיה כזו, כספיכם יוחזר. אבל כאשר מדובר בדירה מיד שנייה, כלומר ממוכרים מזד כאן הבדיקה צריכה להיעשות באופן קפדני באמצעות עורך הדין המייצג אתכם. הרובד השני הוא הנתונים התכנוניים של הנכס. בשונה מהרובד המשפטי הבודק את הזכות של המוכרים לבצע את העסקה, כאן אנחנו בודקים את מצבה התכנוני של הדירה. ייתכן למשל שהמוכרים לא מספרים לכם, או, או אולי אפילו לא יודעים, אבל ישנה חריגת בנייה בנכס, ואולי אפילו צו הריסה על חלק ממנו. בדירות רבות בישראל הבנייה בפועל אינה תואמת אחד לאחד את היתר הבנייה שהוציאה הרשות המקומית. סגירת מרפסות אה, או, או חדרים כאלו או אחרים שנבנו שלא על פי ההיתר. זה לא אומר שאי אפשר לקנות נכס כזה, אבל זה נתון שאתם חייבים לדעת ולקחת אותו בחשבון לפני העסקה. לפעמים יש צורך אפילו להרוס את אותה בנייה לא חוקית אה, כדי אה, לקבל אישורים לצורך העברת הדירה לבעלותכם. שאלה תכנונית נוספת היא, האם יש אפשרות להרחיב בעתיד את הנכס או להכלילו לא, כחלק מפרויקט של התחדשות עירונית? לכך עשויה להיות השפעה על שווי הנכס ועל ההחלטה שלכם האם לקנות אותו. קחו בחשבון שכל הנושא של תמ"א 38 שעדיין רלוונטי, או פינוי בינוי, הם נושאים מאוד מאוד חשובים לכם מבחינת פוטנציאל השבחה של הנכס ואתם יכולים לזכות בדירה חדשה ומשופרת בעוד כמה שנים, אם תדעו על האפשרות הזו מראש. סוגיה תכנונית חשובה נוספת הינה האם אושרו תוכניות בינוי שונות המשפיעות על הנכס בדרכים שונות או מטילות את אלי השבחה, אבל אני מזכירה לכם את הכלל, ככל שתהיה בידיכם יותר אינפורמציה, העסקה תהיה יותר צפויה ומסוכנת פחות. שימו לב, ככל שהנכס ישן יותר, כך עולה החשיבות של הבדיקה התכנונית. בדיקה כזו, כזו נעשית בדרך כלל על ידי שמאי. ואם אתם לוקחים הלוואה מהבנק, ממילא תידרשו להפיק שומה, וכדאי שתוודאו שהשמאי שמבצע את השומה הזו, עורך את כל הבדיקות התכנוניות הרלוונטיות. אם אתם לוקחים שמאי באופן פרטי, ודאו שהוא מקובל על הבנק שממנו תרצו לקבל הלוואה, וכך תחסכו תשלום כפול. בדיקה תכנונית נוספת שאתם צריכים לעשות, מתייחסת לאזור המגורים. לפני שאתם מחליטים על האזור שבו אתם תגורו בעתיד, חשוב שתלמדו אותו ואת התוכניות העתידיות שלו. באמצעים פשוטים, תוכלו לבדוק ברשות המקומית מה עתיד להתפתח בשכונה, אילו תוכניות עתידות להתממש בסמוך. רכבת קלה, מטרו, מבנה ציבור, פרויקטים למגורים, שטחי ציבור נוספים כמו פארקים. בדיקה פשוטה תאפשר לכם לגלות שבשטח שפנוי מול החלון של החדר השינה אמור לקום בית ספר. כדאי שתדעו את זה לפני שתחתמו על החוזה, שלא יהיו לכם הפתעות. ברור נוסף שחשוב לעשות, גם בדירת יד ראשונה וגם בדירת יד שנייה, הוא מה יהיו תעריפי הארנונה ועלויות ועד הבית או חברת הניהול שילוו אתכם בעתיד. ככל שמדובר בדירות שממוקמות במגדלים, מחירי דמי הניהול או ועד הבית עשויים להיות מאוד מאוד גבוהים. יש עבודת מחקר שנעשתה ומראה שבבניינים ישנים... גובה ועד הבית סביב 150-200 שקלים לחודש, אבל במגדלים הוא יכול להגיע למאות שקלים, 500 ואפילו 700 שקלים, ללא שירותים נוספים של בריכה, שומר וניהול, רק בגלל המערכות החדשות שיש בבניין. שימו לב לכל הנושאים האלו והכניסו את הכל למערכת השיקולים שלכם. והנה הגענו אל הרובד השלישי, שמתייחס לנתונים הפיזיים של הנכס. בבדיקה הזו, אתם צריכים לבדוק את מצבו הפיזי של הבניין שבו אתם מעוניינים להתגורר, ואת המצב של הדירה. תזכרו שאתם עושים עסקה לטווח ארוך, ולכן עליכם לחשוב קדימה. למשל, גם אם המזגנים בדירה פועלים היטב, אבל הם בני מעל לעשור, צריך להניח שבתוך כמה שנים תצטרכו לטפל בהם, ויכול להיות גם להחליף אותם. בחינת המצב של הדירה יסייע לכם להעריך את גובה השיפוץ שתצטרכו לעשות לפני הכניסה, סכום שכמובן מצטרף לעלות של הרכישה עצמה. עליכם גם לבדוק ולשאול האם יש ליקויים שונים בנכס, כגון רטיבות, מחלות שונות שהבניין סובל מהן. גם אם תחליטו על בסיס הידע שצברתם לרכוש את הנכס, עדיין הנתונים האלה ישמשו אתכם במשא ומתן לגבי מחיר הקנייה. בדיקה פיזית נוספת היא ביחס לשטחים המוצמדים לדירה, כמו מחסן, חניה, האם בכלל וכמה חניות צמודות לדירה שלכם. האם החניה שצמודה לדירה, שהראה לכם המוכר, היא באמת שלכם בטאבו, ותוכלו לעשות בה שימוש? להרבה דירות מוצמדות שתי חניות, אבל לא תמיד החניות האלה הן שתי חניות נפרדות, לפעמים הן אחת אחרי השנייה, או עם אה, מגבלה כזו או אחרת אה, במתקן ו ודברים כאלה, שמייצרים קושי אה, אחר כך בשימוש היומיומי. כשאתם קונים דירה בפרויקט חדש, אתם תוכלו להתמקח על הרכיבים האלה ולשפר את איכות החיים שלכם בהמשך. כשמדובר בנכס קיים, חשוב שתדעו בדיוק מה אתם מקבלים בחבילה. הרעיון המרכזי שמייצג הפרק הזה הוא איסוף המידע, וכמה שיותר. כשמדובר בדירת יד שנייה, רצוי גם שתנסו לברר, בעדינות כמובן, מדוע המוכרים מחליפים את הדירה. ייתכן שתגלו שהכל בסדר והם בסך הכל רוצים לעבור לדירה גדולה יותר או חדשה יותר, אבל ייתכן שתגלו שיש איזושהי בעיה שבעקבותיה המוכרים מעוניינים לעבור. נורה אדומה נדלקת, בעיקר כאשר המוכרים יתגוררו בנכס תקופה קצרה יחסית, נסו לגלות כל פיסת מידע בכל דרך. אמרנו שאת הידע אתם מארגנים בשלושה רבדים, משפטי, תכנוני ופיזי. אבל יש רובד אחד נוסף שעליו אתם תלמדו בפרק הבא, והוא הרובד הכלכלי. בפרק הזה אתם תלמדו איך אוספים את כל המידע הכלכלי הרלוונטי לפני העסקה באופן שישרת אתכם בשלב הבא, המשא ומתן. בהצלחה לכולם. <אז> תודה רבה.